דרגה סמל ראשון, אזור רמאללה ואלבירה. בבודרוס הכפר ממש נמצא על גדר ההפרדה. אז הפלסטינים כל הזמן היו חותכים אותה. היו עושים שם כל מיני מערבים ליד הגדר, והסיור במהלך היום היה חייב להיות שם כל הזמן. היו מחליפים אותו אשכרה עם ג'יפ אחר. היה מגיע לשם ג'יפ של סיור, היה יושב שם להערכתי באזור ה-14 שעות מתוך היממה. ואם אתה שם הם לא יבואו מן הסתם, הם מתגרים בך. ילדים מהבית ספר, ילדים בני חמש עשרה, שש עשרה, מסיימים באזור שתיים בצהריים או לפני, עומדים שם ומקללים אותך, ולפעמים גם מתקרבים וזורקים אבנים עליך. לי זה קרה אישית פעמיים, והייתי מאוד מתוסכל מזה. אז החלטתי שאני נכנס על דעת עצמי. פתחתי את הגדר ונכנסתי לפאתים של הכפר על דעת עצמי, כי רציתי לגרש אותם. יש לי מפתח שערים הרי, אני יכול לפתוח את הגדר. נכנסתי עם החיילים שהיו איתי, ירינו עליהם מלא גז, היה לנו מטול והנסנו אותם משם. עשיתי את זה בספונטניות. החלטתי שאני נכנס על דעת עצמי בלי לשאול את המ"פ, בלי לשאול אף אחד. נכנס להם לפאתים של הכפר שם. פשוט באתי, ריססתי אותם בגז במטול. היה לי מטוליסט שירה את זה מאוד מהר. הם ברחו לתוך הכפר ואנחנו ישבנו שם איזה כמה דקות וחזרנו תוך כדי שאנחנו יורים עליהם את המכלים של הגז. ליד היה גם בית ספר של ילדות שהן מסתכלות תוך כדי. זה היה קצת סיטואציה מוזרה. לא דיווחתי על זה בקשר, אבל האמת שלא הייתה לי בעיה לדווח. זה היה נראה דווקא דבר שהוא הגיוני לעשות. לא אמרו לא לחצות. אמרו לנו להפעיל שיקול דעת, ואם אנחנו רואים את זה לנכון, אז אנחנו יכולים לעשות את זה. האמת, שאם מתרכזים בלמה אני עשיתי את זה, גם מעבר לזה שהייתי מתוסכל, גם רציתי קצת לצאת גבר עם החיילים שלי, כי הם רצו ממש לזיין אותם, ככה, בשפה שלהם.